אז אתם יודעים שצריך להציב מטרות, וגם ברור לכם עד כמה זה חשוב. אז למה לעזאזל כל כך הרבה אנשים לא מציבים מטרות? הרי זה כל כך ידוע. הסיבה לא קשורה לזה שהם לא יודעים שצריך להציב מטרות, והיא גם לא קשורה באיזו שיטה נכון להציב את המטרות. הם לא מציבים מטרות כי הם פוחדים פחד מוות אם הם לא ישיגו אותן. אבל לא מזה שהם לא ישיגו אותן, אלא ממה שזה אומר עליהם. הם פוחדים להיכשל. הם פוחדים ממה שכישלון אומר עליהם. הם פוחדים ממה שאחרים יחשבו עליהם אם אחרים יגלו שהם נכשלו בהשגת המטרה שהם הציבו לעצמם. אז הדרך היחידה לא להפסיד במשחק היא פשוט לא לשחק אותו. אז הם מעדיפים לא לשחק את המשחק. לכן עם אנשים כאלה אין מה לשכנע להציב מטרות. הדרך היחידה שבה הם יתנסו בזה היא רק אם הם יתגברו על הפחד שלהם מכישלון. זה על ידי שינוי הפרספקטיבה שלהם למה זה כישלון בכלל. חפשו עמרי כהן מה זה כישלון ביוטיוב, תראו מה הפרספקטיבה שלי בנושא הזה. אבל לא פחות חשוב מכך, אנחנו רוצים בסופו של דבר לעזור לאנשים האלה כן להתניע איזשהו תהליך שיגרום להם לפחות לעשות את הצעד הראשון. אז אם הם לא מציבים בגלל פחד מכישלון, בואו נמנף את הפחד מכישלון. בואו נהפוך את הפחד לדחף, בהיפוך אותיות אגב. איך עושים את זה? מתחייבים בפני אנשים אחרים. הרי הם פוחדים ממה שאנשים יחשבו עליהם אם הם יכשלו, נכון? יופי. אז זורקים את התיק מעבר לגדר. שורפים את הספינות. מתחייבים בפני אנשים אחרים, ואז, בגלל שהתדמית שלהם הרבה יותר חשובה, זה ידרבן אותם יותר לעשות מאשר להימנע מעשייה בגלל הפחד מכישלון. כי הפחד מלהרוס את התדמית שלהם יהיה הרבה יותר חזק מהפחד מהכישלון. אם אתם או שאתם מכירים אנשים שיודעים שצריך להציב מטרות אבל אין להם מטרות בחיים, עזבו אתכם מה הם אומרים. הם פשוט פוחדים פחד מוות להיכשל. תעזרו להם לדייק את המטרה ותבקשו מהם להתחייב בפני אנשים אחרים. אבל לא סתם אנשים, אנשים שהם מכבדים, אנשים שהם מעריכים. אנשים שבאמת יהיה אכפת להם אם האנשים האלה ידעו שהם לא השיגו את המטרה. זה יהיה כל הדחף שהם צריכים כדי להתגבר על הפחד מכישלון. אני יודע שזה לגמרי עובד. תנסו, תראו שזה עובד גם לכם. עד כאן להיום. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, זה הזמן לעשות את זה. אנחנו נתראה מחר. יאללה ביי.